התחלתי את הקורס מתחילים בעצם. קיבלתי את הכלים ההתחלתיים כדי להכיר את שוק ההון מהבחינה הבסיסית ביותר. עברתי את שלב הניהול תיק השקעות, שזה הקורס הראשון, ומשם עברתי לקורס מתקדמים, שהכל שם במסחר במינוף בעצם. למדתי כלים נוספים כדי להיכנס לעסקאות תוך יומיות גם. Okay. מכללת פסגות, היחס, הגישה, אני ביקרתי בהמון מכללות. הלכתי לרעיונות מסוימים ופה בעצם הרגשתי כאילו אני בבית. כל שאלה שתשאל הם יענו לך בצורה הטובה ביותר ואתה תלמד מהם יותר ואין להם בעיה שתחפור להם ותחפור להם ותחפור להם בעצם עד שתבין למה ואיפה הטעות או איפה העסקה הטובה בעצם וזה בעצם בן אדם שבא לקראתך ולא בא לרעתך. כשהתחלתי בעצם את הקורס מתחילים הגעתי לשלבי הסיום, בעצם הרגשתי מכוסה מכל הצדדים ועברתי לקורס מתקדמים. עכשיו הקורס מתקדמים ומתחילים זה שונה לגמרי, זה עולם אחר, זה אמנם עובד על אותם כלים אבל זה בדרגה יותר גבוהה. בעצם בהתחלה היה קצת קשה, אז לא ידעתי איפה לקבור את עצמי כמו שאומרים, אם לפרוש או לא לפרוש, אז החלטתי להיכנס למשרדים ולנסות לפתור את הבעיה. רועי היה שם, הוא פתר לי את הבעיות כמו מלך באמת, וישב איתי כמה דקות והסביר לי בדיוק את כל מה שלא הבנתי בעצם בשיעור הראשון, ובאמת היחס היה מאוד אישי, שהוא אמר לי אם אתה לא מבין אני פה ויש לך למי לפנות אז אין מה לדאוג בעצם. כרגע אני מאבטח, אבל רוב הזמן שלי אני סוחר ואני אוהב את המקצוע הזה, ובעזרת השם אני אמור לפתוח חדר מסחר בקרוב והעבודה העיקרית שלי תהיה בחדר מסחר. טוב, כמו כל חייל משוחרר החלטתי לנסות מלא תחומים, הלכתי לאייטק וניסיתי מכללות וכלום לא נראה לי נכון, עד שבעצם פתחתי את העיתון. אני זוכר שזה היה תקופה חודש לפני השחרור, פשוט פתחתי את עיתון כלכלה, אמרתי לעצמי אם האנשים האלה יכולים, למה אני לא יכול? גדול, כל כלי יש לו את הסוג הבנה שלו ואיך הוא הולך לפי הגרף, ולכל כלי יש את הדרך שלו בעצם, ואין דבר כזה כלי כזה וכלי כזה. פה מלמדים אותך את הכלים הטובים ביותר כדי שתצליח. אם יש לי בעיה בבית אני תמיד מתקשר לאחד האנשים פה, אם זה הסוכנים, אם זה השירות לקוחות, ותמיד יש עזרה, אין ספק. גם כשאתה בבית באמת יש על מי לסמוך פה, אז מבחינת בעיות שאני נתקל בהם יש למי לפנות תמיד.